סמיד, אני צלם מקצועי, עובד בחברת ליף, ועבדתי עם תמי כשנתיים, כשהיא עבדה במרקום בליף, ועבדנו ביחד, היה שיתוף פעולה. תמי בקיאה בתוכנות, היא ניגשת ישר לעבודה, והיא מאוד זריזה. חוץ מזה היא רגישה ויצירתית, ובעלת אופק רחב. ידידותית, והיא משתלבת ממש על הכיפק בצוות, והיה לי מאוד נעים לעבוד איתה. שלום, אני אדם ארליך, אני עובד בצוות השיווק של ממי אליף. יצא לי לעבוד עם תמי מעל שנה, צמוד, היא הייתה אשת צוות שלי, ממש עבדנו אחד עם השני. היא הייתה אחראית על כל הצדדים הטכניים, הניהול של האתר, בניית ניוזלטרים, עיבוד תמונות. הפקת חומרים שיווקים, סושיאל מדיה, תוכן, אירועים וכל ניהול פרויקטים שיווקים שוטף שעלו תוך כדי העבודה שלנו. רציתי להגיד כמה דברים על העבודה עם תמי, שהייתה מאוד נעימה, בעיקר בגלל היכולת שלה לשלב מקצוענות, רצינות וסבבה. היא יודעת להיות רצינית ומקצוענית עד לפרט הכי קטן כאשר יש צורך, וגם יודעת לשנות, לעשות את הכל באווירה הכי נחמדה והכי נעימה שניתן. חברה טובה, תמיד לא מוכנה לעזור, והיה פשוט תענוג לעבוד איתה.